מי בעד, מי נגד, נא להצביע. חבר הכנסת חיים כץ נערך שבועות לדיון הזה בבקשתו לקבל חסינות. לא באתי לבקש מכם היום חסד או רחמים. היום אנחנו מצביעים על חופש הפעולה של חברי הכנסת. יכולתם של חברי הכנסת לחוקק חוקים. זה היה אופי הטיעון גם של יתר חברי הליכוד שנעמו טרם ההצבעה, שכן כץ עמד בפני אישום בגין מעשה חקיקה, על פי החשד בניגוד עניינים. השאלה שעומדת כאן על הפרק היא שאלה מהותית לתפקודו של הבית הזה, ולא משנה מי יהיה בשלטון. גם נתניהו הופיע להצבעה, למרות שלטענת מרץ סיכם על קיזוז עם תמר זנדברג. בליכוד טענו כי לא היה סיכום סופי על קיזוז. למרות ההסכם, הוא פשוט הופיע והצביע, והנה לכם, הפרת אמונים ומרמה בשידור חי. אולי נראה היה בזמן הריבים במליאה שההצבעה תהפוך לאימות בין הליכוד לכחול לבן. כן. כמה כסף ראש הממשלה קיבל לכיסו? כמה הוא קיבל לכיסו? תענה לי. אפילו לא התורה שלך. כמה בני גנץ הרוויח מהממד החמישי? כמה כסף הרווחת מהממד החמישי? מה זה אפס? דווח על מיליונים. בוא תצהיר את זה. בוא תדבר על זה. אבל בסופו של דבר, בכחול לבן, חלק מחברי הכנסת לא הופיעו להצבעה. חבר הכנסת צבי האוזר נמנע בהצבעה על אחת מעילות החסינות ותמך בחסינות בהצבעה בעילה השנייה, וחבר הכנסת מיכאל ביטון נמנע בשתי ההצבעות. אפעל לאחר הבחירות להקים ועדה חיצונית, היא תעסוק אין בחסינות חברי הכנסת, לא נגיע לשלב שבו צריך כדבר הזה, היא תעסוק גם בשכר חברי הכנסת, לא אנחנו נקבע לעצמנו כמה אנחנו מרוויחים. בסופו של דבר אושרה בקשת החסינות של כץ, ברוב של יותר מ-60 מחברי הכנסת בשתי העילות. הארגון משמר הדמוקרטיה כבר עתר לבגץ נגד ההחלטה, בכל מקרה החסינות תקפה רק לתקופת הכהונה של הכנסת הזאת. אני מקבל שטעיתי, כפי שקבעה ועדת האתיקה של הכנסת. בינתיים החלו היום שידורי התעמולה הרשמיים, שכוללים גם ספקולציות לגבי המגעים הקואליציוניים הצפויים אחרי הבחירות. בשמאל מתמודדים עם הקמפיין, לפיו יצטרכו להתעלות ברשימה המשותפת כדי להרכיב ממשלה. הרשימה שלנו, המפלגה שלנו, תהיה חלק מממשלה, גם אם היא נתמכת על ידי הרשימות הערביות מבחוץ. בימין מתרבים הקרבות בתוך הגוש, בצד הקריאה ששמענו היום להפסיקם. להסת לליכוד להפסיק לתקוף את ימינה? אני חושב שגם הם הבינו שזה לא כדאי. מה זה משנה אם הליכוד יהיה לו עוד מנדט אחד או שניים? העיקר שהגוש יגדל, זה מה שאנחנו צריכים. שבועיים לבחירות מגיעים הקמפיינים לישורת האחרונה, גם עם הדרמות האמיתיות, צפויות כנראה אחרי 2 במרס.